חתולים והקאות. זה משהו שיוצא לי לנקות אחת לכמה זמן איזה קי מאיפשהו בבית. מה יש לחתולים עם הקאות? למה הם תמיד מקיים? אז אחד, זה איזושהי הקאה שקורית בתקופות מסוימות שחוזרות על עצמם פעם ואחת באמת הקאות שפתאום צצו ולא ברור לי איך הם צצו והתדירות שלהם היא גבוהה. בעיקר בחתולים עם שיער ארוך ובתקופות של נשירה, חתולים נוטים ללקק את עצמם ולנקות את עצמם. בעיקר בתקופות של נשירה וחתולים שיש להם שיער ארוך, הם מלקקים את עצמם ובולעים כמות מאוד גדולה של שיער. הכמות הזאת של השיער הרבה פעמים נתקעת בקיבה ויושבת שם כגוש. אז בתקופה הזאת של הנשירה אנחנו יכולים להוסיף לו תוסף, ויש בשוק מלא תוספים של משחות או כדורים, או אפילו במזון תוספים, שעוזרים להחליק את השיער הזה החוצה מהגוף. יש חתולים שזה לא מספיק, ובעונה הזאת אנחנו אפילו מגלחים אותם כדי למנוע את זה, כי אפילו המשחות האלה לא עוזרות להם, כי הם בולעים המון שיער.